זה כיכר לחם, אני לא הייתי במעמד הזה, אחרת לא יכולתי להעיד פה, אבל אנחנו יודעים את זה. נתנו כיכר לחם, נתנו מזון ואמרו שיסבו את זה ככה שאי אפשר לשפוט, להגיד שהלכו קיצון לטבח. חוץ מזה, אנשים רצו לחיות וידעו שאם התנגדו, וזה גם היו הרבה מקרים של התנגדויות, אז הם ירו במקום, הם לא רחמו. טוב, אני אמשיך בסיפורי, זה רק היה... בגטו היו תנאים קשים מאוד, כי כבר אף אחד כמעט לא היה לו מקור פרנסה. והתחיל מין מסחר כזה, שאנשים מכרו את כל רכושם. היו באים על יד החומות, היו באים פולנים. זה מה שאמא עשתה? מה? זה מה שאמא שלך עשתה? לא, אמא שלי לא עשתה את זה, אבל... איך התקיימתם? אז תכף. אנחנו התקיימנו הכל בעזרת הדוד שלי. הוא היה בעמדה כזו שהוא המשיך לעבוד, למרות היו עוד חלק יהודים שהמשיכו לעבוד באותם המקומות שעבדו קודם, וגם היו גם יהודים שעבדו מחוץ לגטו, בכל מיני עבודות, בכל מיני בתי חרושת. ברדום היה בית חרושת גדול לנשק, אז כל בוקר הוציאו את היהודים ובערב החזירו אותם. אבל אז כבר, לא, בתקופה בהתחלה עד היה לנו אוכל בשפע, אבל אחרי זה במשך הזמן זה התחיל להצטמצם, ואני לא אגזים אם אני אגיד ש3.5 שנים ממש סבלתי רעב. זה ליווה אותי כל השנים, וזו מין הרגשה שקשה לתאר, שכל המחשבה מתרכזת באוכל. יש מין שאיפה כזו לכל פעם לשובע. במחנות ראיתי אנשים שהכרתי אותם, אנשים תרבותיים ומפותחים, שירדו ממש לשפל המדרגה, ואנחנו יודעים שהיו גם כאלה קאפו, משתפי פעולה, הכל עשו את זה על מנת לא לרוב, אני לא מצדיקה את זה, ולשרד בחיים. אבל אנשים הגיעו עד כדי כך שהיו מתחננים על פרוסת לחם, והיו עושים מצאו כל מיני שיטות בשביל למצוא פרוסת לחם, למצוא איזה ירק, כי זו הרגשה כזו שבן אדם בקושי מתגבר עליו, אבל גם לזה התרגלנו. אבל שוב פעם, באופן אישי, אחרי חצי שנה, דודי העביר אותי ואת אמי אליו הביתה, והוא גר בבית מסודר. אבל גם בגטו. גם בגטו. ונתן לנו חדר. ושם זה היה ככה קצת בפרבר העיר. אז הייתה שם גינת ירקות, ובכלל מצבנו היה יחסית לא רע. אפילו דודתי ואימי עזרו לאחרים. היו מבשלות סירים גדולים של מרק, ואנשים היו באים ומקבלים מנת מרק. וככה אני עד שנת 42, עד שהתחילו הגירושים לטרבלינקי, מה שקוראים בכל ההיסטוריונים, קראו לזה אקציות, זה מבצע. לא כל כך סבלתי,
קודם כל גם היו לי עוד הבגדים היו בסדר, לא יכולנו לרכוש בגדים חדשים, אבל היו עוד בגדים מקודם, כי היו כבר הרבה מאוד שהסתובבו בסחבות. כבר לא למדת יותר. לא למדת. מה עשית כל הזמן? מה אמא עשתה כל הזמן? מה אמא עשתה כל הזמן? אז כשכבר גרנו אצל דודי, אז התחילה, באותה התקופה, התחילה מין פעילות כזו שאנשים חיפשו מקום עבודה אצל הגרמנים. גם בשביל להשיג את עצמם, כי כסף לא קיבלו בזה, אבל קיבלו אוכל, וגם התחילו להסתובב שמועות שמי שיעבוד אצל הגרמנים, אז מקומו מובטח באיזשהו מקום, שלא יזיזו אותו. כי כל פעם היו שמועות על גירושים. ידענו שזה לא גירושים. ידענו שזה לא מצב יציב, שזה לא יימשך ככה. אז אמי ודודתי ובת דודתי שהיא חיה עכשיו בשוודיה, ובן דודי התקבלו לעבודה במין, זה היו מחסני אספקה לצבא הגרמני. מחסנים גדולים מאוד שסיפקו אספקה לכל האזור האדום. ושמה הם עבדו למשל בתפירה ובאספקה, בהעמסת, האנשים עבדו בתפירה, גברים עבדו בסנדלרות. זה הייתה אספקה לצבא הגרמני, ובפחם, בכל מיני עבודות. וזה קודם כל, והיו גם, לא היו חוזרים, בתקופה הראשונה היו חוזרים הביתה בערב, אחרי זה היו נשארים שם. אז אני נשארתי עם דודי בבית, והייתה לנו עוזרת, שהיא הייתה שנתיים גדולה ממני, והיא גם גרה איתנו, נשארה ביחד. והיינו, במה העברנו את זמננו? היינו נפגשות חברות, ולמשל הייתה לי חברה שאצלה בבית היו סורגים. היינו נפגשות שם וגם סורגות, ואיכשהו, וגם השתדלנו להשיג ספרים. מכל מיני, ספר היה עובר מאחת לשנייה, וזה קצת הרחיק אותנו מהעולם הזה. זה נתן לנו מבט לעולם אחר. וככה זה נמשך עד אוגוסט 42. אבל עד תחילת אוגוסט 42. אבל לפני זה כבר, למרות שלא היו עיתונים, קראו לזה, כמו שנגיד רב סרן שמועתי. עברו כל מיני שמועות, ידענו שמתקרבת תקופה שלא נוכל להישאר גם בגטו. ואז אנשים התחילו באופן קדחתני לחפש כל מיני מקומות עבודה שלפחות ככה חשבו, וחלק מהם זה גם היה נכון, שיבטיחו להם, זה חילקו את היהודים לנחוצים ולבלתי נחוצים, וכאלה שעבדו בכל מיני מקומות, זה היו יהודים שהיו נחוצים לצבא, לגרמנים, שיכולו להביא להם תועלת. אז אנשים התחילו לחפש כל מיני מקומות, והיו מקומות עבודה, היו בתי חרושת לנשק, והיו בתי חרושת גם לבורסקאות, שהעסיקו יהודים. מה אמא עשתה? אמא עבדה, קראו למקום הזה אפאל, במחסנים האלה שסיפרתי לך קודם. שם רוב משפחתי שם עבדה. ב4 באוגוסט היו ברדום 2 גטאות.
היה גטו הגדול שאני גרתי בו, והיה גטו הקטן בפרבר של העיר, בקצה השני של העיר. ב4 באוגוסט הקיפו את הגטו הקטן אנשי אס-אס, משטרה, והוציאו 4,000 איש, את כולם ריכזו במקום אחד, אמרו להם לקחת איזה קצת מטען. איך את יודעת את זה? סיפרו לי, אנשים ניצלו. היו חלק שהם חזרו לגטו הגדול שלכם? חזרו לגטו הגדול. קודם כל, גם חלק תכף עשו מין סלקציה לאנשים בריאים, גברים ונשים בריאים, השאירו אותם, ואת הרוב אמרו להם לקחת צידה וגירשו אותם, ועכשיו קראתי בספר האדום שהיו שם הרבה מאוד קורבנות, שאנשים התנגדו. קודם כל זה בא להם כרע מהשמיים, והיו הרבה מאוד הרוגים, ואמרו להם לצאת בליווי של משטרה ושל אנשי אס-אס ועם רובים דרוכים, והצידו אותם לתחנת רכבת, זה לא היה רחוק משם, וישלחו אותם לטרבלינקי. וטרבלינקי זה היה מחנה מוות. למחרת הקרונות חזרו ריקים. וחלק מהאנשים באו לגטו הגדול. אלה שניצלו, הגרמנים העבירו אותם לגטו הגדול. אז כמובן שנפלה בהלה גדולה ופחד גדול, ואז כבר כל אחד ניסה לאחז במה שיכול בשביל לנצל. מה למשל? ואז דודי ידע שאיפה שהוא נמצא הוא בטוח, ששם הגרמנים לא יפגעו בו. אבל אני הייתי בלי מגן. ואז דודי מצא בן אדם, הוא שילם לו 1,000 זלוטי, שזה היה הרבה מאוד כסף אז, והוא הבריח אותי בלילה למקום שהייתה אימי. שזה איך קראו למקום הזה? אפאל. למקום הזה? כן, למקום הזה. אני מבינה ששילמו שוחט למפקד, וזה הציל אותי מהגירוש לטרבלינקי. כי יומיים אחרי זה גורשו 18,000 יהודי רדום לטרבלינקי. ואף אחד, ביניהם כל משפחת אבי, זאת דודים ודודות, חברים, חברות, העיר נשארה ריקה, הגטו נשאר ריק, ומכל אלה אף אחד לא נשאר בחיים. איך נודע לך? את כבר היית באפאל, איך נודע לך שכולם נשלחו באפאל היינו על פי רוב אנשים צעירים, וזה לא היה גם רחוק מתחנת הרכבת. באותו לילה, זה היו 2 לילות ששמענו כל הזמן רעש וצעקות של הגרמנים, ובכי של ילדים, וצעקות של אנשים. אבל אז לא ידענו שזה משלוח למוות. לא ידענו מה זה טרבלינקי, רק ידענו לפי ששמענו שזה משהו שקורים שם דברים קשים. ואחרי כמה ימים חזרנו לגטו, נתנו לנו ללכת לגטו, להיכנס לבתים שלנו, ולסוף אם נשארו עוד דברים. והגטו היה ריק. היו בתים שעמדה עוד קערה עם אוכל
שאנשים התחילו לאכול ולא גמרו לאכול. היו בובות של ילדים. זו הייתה תמונה איומה. להסתובב זה הייתה ממש גיר של מתים. ועוד הרגישו שהפסיקו את החיים, ממש הפסיקו את החיים באמצע, כי זה גם כן בא, אמנם זה כבר לא בא בהפתעה, אבל בכל זאת בערב אחד ריכזו אותם שוב פעם בכל מיני כיכרות. מה את עשית ברפאל, במחנה הזה? ברפאל אני עבדתי בתפירה. זה לא דרש מומחיות גדולה, אני עד היום לא יודעת לתפור. מה תפרת? תיקנו מדים של חיילים גרמנים. וגרנו בצריפים. זה מה שאמא עשתה? גם אמא עשתה את זה, כן. וגם דודתי ובת דודתי הייתה בכלל ילדה, הייתה בת 11. אז, אבל זה לא היה עוד ממש מחנה ריכוז, זה היה בשלטון של הצבא הגרמני. אז התנאים לא היו כל כך גרועים. גרנו בצריפים מעץ, והיה שם נקי, קיבלנו סמיכות. זה היו מיטות 2 קומות. ושם עבדנו איזה 8 שעות. וקיבלנו אוכל, כמובן שלא מספיק. אז דודי נשאר בגטו. אז באותו הזמן עשו גטו קטן. בכל זאת נשארו יהודים ברדום עד שנת 44. ודודי נשאר בגטו הקטן. והוא היה שולח לנו באיזושהי צורה חבילות אוכל, למשל עופות או לחם או כל מיני דברים, וזה עזר לנו. בכלל זה אפשר היה עוד אז להתקיים, גם לא הוציאו להורג, ולפעמים היה מנהל של הבית מלאכה, היה לפעמים נותן מכה למישהו, אבל זה יחסית להמשך, זה היו תנאים סבירים, וזה גם הציל אותנו. את חשבת על המשך? את חשבת שיהיה המשך יותר גרוע, או שזה עומד להסתיים? תראי, אנחנו כולנו לא ידענו מה שיקרה. זה היה, היה כל כך מעורפל. חוץ מזה, כל יום קיווינו שהמלחמה תיגמר. זה כבר היה זו הייתה שנת 1943. לא חשבו שהמלחמה תימשך 5.5 שנים. במחנה הזה היינו עד מאי 43. ובאחד הימים הודיעו לנו שמעבירים אותנו למחנה אחר. וגם אמרו לנו לקחת כל מה שהיה לנו, הרבה כבר לא היה לנו, אבל בכל זאת היו עוד מזוודות עם בגדים, מה שהצלנו מהבית. הם מיסו אותנו על מסעיות והעבירו אותנו למחנה בפולניה, שבו ריכזו אסירים מכמה ערים במרכז פולניה. קראו למחנה הזה בליז'ין. וזה כבר היה ממש מחנה ריכוז. הוא היה מגודר עם גדר תיל, והיה בשלטון של אנשי אס-אס. ואנשי אס-אס זה הייתה מחלקה להשמדת יהודים. ושם שיכנו אותנו בצריפים עלובים מאוד, צריפים מעץ. ועבדנו גם כן, אני עבדתי, גם עימי, בהמשך. היו שם סדנאות של כל מיני סדנאות מלאכה, בתי מלאכה, ואני עבדתי שוב גם באותו דבר. אבל שם התנאים היו
כבר מאוד גרועים, כל בוקר הוציאו אותנו למסדר, ושם עמדנו כמה שעות, ספרו אותנו. היינו 3,000 איש במחנה הזה, גברים ונשים. הגברים גרו במחנה נפרד, אבל מותר היה להם לבקר את הנשים. ובמסדר הזה, אם למשל גילו שמישהו השיג איזה כיכר לחם, או עשה משהו נגד החוקים, אז היו מלקים בפומבי. והלקאות כאלה ראיתי הרבה. היה גם מקרה ש4 אנשים ניסו לברוח. הוציאו אותם מהשורות והוציאו אותם מחוץ למחנה ושמענו את היריות, ירו בהם. המפקד המחנה הזה, קראו לו נל, הוא נשפט אחרי המלחמה והוצא להורג. שוטה נרנברג? לא. הוא היה פושע מלחמה. הוא הוצא להורג. ושם התחילו ממש הצרות הגדולות. קודם כל התכסינו קינים. בגלל חוסר תזונה, וחוץ מזה המדים שקיבלנו היו מכוסים בקינים, וזה התפשט, והקינים העבירו את טיפוס הבהרות. וזה היה בחורף של 1943, התחלנו, כל יום התחילו לחלות נשים בטיפוס בהרות. אני חליתי בסוף פברואר, ואת החולות שיקנו בצריף של בית חולים. זה היה רק צריף ולא בית חולים. לא היו שם שום תרופות, לא נתנו שום תרופות. שכבנו על עצים, מכוסים בשמיכות. זו מחלה קשה מאוד. 14 יום היה לי חום גבוה מאוד, ולפעמים איבדתי את ההכרה, וכאבי ראש איומים. ואמי השתדלה באיזושהי צורה להעביר לי תרופות וגם מזון. ורק כשנעשיתי אימא, הבנתי כמה שזה היה קשה להיות אימא בזמן הזה. כמה שקשה היה לראות את המצב הזה, ולא בלי אפשרות לעזור. אחרי 14 יום, זה נקרא משבר של המחלה. החום ירד לי, ואז הוציאו מהבית חולים. ואז חלתה אמי. היא הייתה בת 43. ובגילה לא יכלה להתגבר על המלחמה. רק צעירים התגברו על המחלה. ואחרי 5 ימים אמי נפטרה. בת כמה את היית? רגע, הייתי בת 16. כן. ואפילו לא יכולתי ללוות אותה, אני לא יודעת איפה שהיא קבורה. לא היה שם בית קברות, נתנו לי ללכת עד לשער, וקברו אותה עם הרבה יהודי בליז'ין שם בשדות בבליז'ין. ואז נשארתי לבד, במצב פיזי מאוד ירוד, וזה גם היה במרץ, כשהשלגים התחילו להימס? כן.
הייתה לי מילה באנגלית, התחילו לנמס. הנעליים היו קרועות, לא היו לי בגדים. זה הייתה אחת התקופות הקשות שלי במלחמה. היו לך רגעים של ייאוש, של משבר בתקופות האלה, או שהייתה תקווה מדי פעם של חיים? היו לי רגעים של ייאוש, מפני שהייתי במצב כל כך קשה, אבל הייתה בנו כזו מין, היה בנו כוח, רצון כזה לחיות. אחת הסיבות, אני חושבת שגם זה הייתה מין התנגדות כזו לגרמנים, בגלל זה שהם רצו כל כך, המטרה שלהם הייתה להשמיד אותנו, אז נוצרה בנו התנגדות כזו, חוץ מהרצון הזה לחיים, התנגדות לא להיכנע. וזה, אנשים שנשברו ברוחם לא עברו את המלחמה, לא ניצלו. אני יכולה לספר לך עוד משהו על בליז'ין. באחד הימים היו בבליז'ין עוד משפחות עם ילדים. באחד הימים הגרמנים הכריזו שהמשפחות עם הילדים מעבירים אותם למחנה אחר. אז הלכנו, ליווינו אותם עד לגדר ועד לשער. ושם ליד השער הם קראו את הילדים מהאימהות והמיסו אותם על משאיות, ואחרי זה נודע לנו שהוציאו אותם להורג. ולראות את הצער של הרי גרנו בצפיפות כזו, היו מין דרגשים כאלה שארבע נשים שכבנו אחת על יד השנייה. לא היה אפילו, בקושי היה מקום להתהפך. לראות את הצער של האנשים האלה מה שהציל אותי אז זה היו החברות שלי. היו לי שתי חברות, יותר מבוגרות ממני. הן אחת חיה בקנדה, שנייה בניו יורק. אני בקשר איתם, הם ביקרו אצלי השנה. מה שמותיהם? אחת קראו לה פלה צוקר, ואחת קראו לה בלה רוטברט. והן היו חברות שלך מהמחנה הזה או עוד מרדום? עוד, הן היו חברות שלי מהמחנה הקודם, מהפעל. כן, אבל אז הייתי עוד עם אמא, הייתה לי הגנה. והן לקחו אותי אליהם לדרגש הזה, וניסו לעודד אותי. ומאז היינו כמו אחיות. זאת אומרת, התחלקנו בכל דבר שקיבלנו, במנות הלחם ובמרק, וממש לא נפרדנו אחת מהשנייה. עמדנו במסדרים ביחד בשביל שלא יפרידו בינינו. הייתה עוד מכה בבליז'ין, חולדות. זה היה מקום בודד, מוקף שדות. אז החולדות התפשטו על המחנה וקודם כל טרפו את האוכל. שנייה, סליחה. טלי נתיב ירוני מראיינת, 2 בנובמבר 1995. ובקשר לחולדות, אז פעם הם היו מתרוצצות עלינו בלילה, אבל חולדות גדולות, ופעם נשכה אותי חולדה באצבע. לא רק אותי, הרבה. בסוף הגרמנים ראו שלקחו אותנו לאיזה מין מקום הסגר ועשו בכל זאת איזו הדברה, שזה גם המגפה של הטיפוס עברה מפני שכולם היו חולים. אז אני חושבת שסיפרו לי ש1,000 איש מתו בבליז'ין מטיפוס בהרות. והסגל, הצוות לא נדבק אף פעם? הפיקוד? לא, הם לא היו נכנסים למחנה.
היה שם, בתקופה הזו בטח לא, היה שם נגיד אוטונומיה יהודית. המפקדים היו יהודים. היה מפקד המחנה מרדום, שאחרי זה, אחרי המלחמה, אנשים מרדום הרגו אותו. מה היה שמו? מה? מה היה שמו? שלמק מינסברג. אשתו חיה פה בארץ, אבל תראי, יש הרבה סיפורים. אז בבליז'ין, כפי ששמעת, היה רע מאוד וקשה מאוד. עם כל זה, אני רוצה להגיד לך שאנחנו מאוד השתדלנו, כשאני אומרת אנחנו, זה תחשבי על בנות צעירות, יותר מבוגרות ממני, אבל נשים מבוגרות כבר לא היו.